שלום. אחד הקטעים המעניינים והמסקרנים בהגדה זה אותו מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו, שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. החלק הראשון תמיד סקרן אותי כל הלילה גדולי התנאים, מה הם סיפרו ביציאת מצרים? מה הם סיפרו, אולי שאנחנו לא יודעים? מה היינו נותנים כדי להיות בפלשבק, באותו חדר, באותו מקום שהם ישבו והיו מספרים כל אותו הלילה, וזה כל אותו הלילה עד הבוקר. ומי אמר מה, ובאיזה נושאים הם עסקו, מה היינו נותנים? אבל אני, זה תמיד, תמיד סקרן אותי. ובשנים האחרונות מסקרן אותי דווקא החלק השני של הסיפור הזה. עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. ואני שואל את עצמי בסקרנות, מה הייתה התגובה של הרבנים, של גדולי התנאים, שהתלמידים בעצם באו ואמרו להם, עד כאן, די. מה הם, הם חשבו, הסיפור מסתיים בזה שהתלמידים באו ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שכבית. מה ענו להם התנאים? אמרו להם כן אנחנו יודעים אבל תנו לנו עוד קצת יש לנו זמן עד שלוש שעות קריאת שמע. אמרו כן אתם צודקים אנחנו מיד מקפלים את ההסבה ואת הסיפור בצד מצרים. האם את... ראו את זה בעין יפה? אני גם חושב ושואל על התלמידים. מה התלמידים חשבו? שרבותיהם לא ידעו שהפציע היום ועיר היום? וכי הם חששו שרבותיהם יפסידו, יפספסו חלילה את זמן קריאת שמע? ולכן הם באו ואמרו להם, הגיע הזמן של קריאת שמע של שחרית, האם מינו אותם מראש להיות מעין שעון מעורר כזה? שיגידו להם מתי, מתי עלה השחר? לא יודע, אבל אני מנסה לתסרט כאן תסריט אחד, תרחיש אחד. ואני אומר את זה כמובן רק בהשערה באיזשהו דמיון. יכול להיות שיש כאן אירוע מאוד מסוים, יכול להיות. יכול להיות שהתלמידים, הבחינו שרבותיהם עסוקים ביציאת מצרים בעבר, במה שהיה. ובודקים את העבר, מנתחים אותו, מפרשים אותו, עוסקים בו, מנסים להסביר אותו, להצדיק אותו, לשאול מהלקחים של העבר, של יציאת מצרים, מה ניתן ללמוד מכל שלב ושלב של יציאת מצרים. והתלמידים באיזשהו מקום באים ואומרים, רבותינו, כל הלילה עסקתם בעבר, יש יום חדש, יש עתיד. הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. יש פה איזושהי הפצעה חדשה, איזה אור חדש. אנחנו לא יכולים להסתפק רק במה שהיה. בואו תגידו משהו, תסתכלו גם על מה שהולך להיות. ואולי, אולי יש כאן אפילו סוג של התרסה מסוימת, כמובן אני אומר באופן מאוד מאוד עדין, אולי קצת, אולי קצת חוצפה במידה מסוימת, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמשהו, אתם, אתם משגיחה הכשרות של, של רבי עקיבא ושל רבי טרפון ושל רבי יהושע, אתם דואגים להם ליידישקייט, אתם לא, אין לכם דרך ארץ? מה אתם נכנסים ומפריעים להם במצווה הכל כך חשובה הזאת? יכול להיות שהם באים להגיד להם משהו, באים להגיד להם מסר, רבותינו. אנחנו הצעירים, אנחנו צעירי הצאן, אנחנו תלמידים, אנחנו רוצים גם מבט לעתיד. ודווקא בזמן קריאת שמע של שחרית, זה הזמן שבו המעבר בין הלילה ליום הוא מאוד מאוד איטי. ואנחנו מכירים את, מה, את דעות התנאים השונים, ממתי זמן קריאת שמע של שחרית. מי שיבחין מתחלתי, בין חמור להרוד, בין כלב לזאב, בין יכיר את חברו ברחוק 400, זאת אומרת, זה לא כל כך פשוט. הלילה עוד לילה, היום עוד לא לגמרי יום, עוד לא מואר לחלוטין. הראשונים שמבחינים בשינוי המצב, אלה הצעירים התלמידים. הם מבחינים בשינוי המצב, עוד לפני הרבנים שלהם, לפני הזקנים. הצעירים מבחינים שאולי יש כאן איזה יום חדש, איזה שחר חדש, שהזקנים עוד לא מודעים לכך, הזקנים עדיין לא מבינים את זה. ואז באים התלמידים ואומרים להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית, עסקתם ביסיעת מצרים, אין חולק על כך שזה נורא נורא חשוב, אבל יש גם הלאה. אז מה הלאה? יש קריאת שמע של שחרית, יש קבלת המונחות שמיים של שחרית, של יום חדש, עם כל מה שהיום החדש הזה מביא בכנפיו, עם כל הבשורות הטובות ואולי הפחות טובות של היום הזה, ואנחנו רוצים לדעת מה אתם אומרים גם על זה, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. יכול להיות שבמידה מסוימת, הד למתח הזה בין העבר של יצאת מצרים לעתיד, מופיע גם בוויכוח של חכמים עם בן זומה, במשנה האחרונה של הפרק הראשון, מסכת ברכות. שהמשנה אומרת, ורב אלעזר בן עזר היה תומך בזה, ובן זומה אומר, שמזכירים מציאת מצרים בלילות, מביא את הדרשה, למען תזכור תזכורתי יום מצדך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל, כל ימי חייך הלילות. חכמים אומרים לו, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח, ואז בא בברייתא ובמכילתא, ומתואר המשך הוויכוח בין בן זומא לחכמים. חכמים אומרים, אמר להם בן זומא לחכמים, וכי מזכירים מציאת מצרים לימות המשיח, הלא כבר נאמר, הנה ימים באים נאום השם. ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה, מכל הארצות אשר ידחתים שם וישבו על אדמתם. יציאת מצרים, בסדר, אבל יש כבר עולם חדש, יהיה יום שבו לא יזכירו, ב... בימות המשיח לא יזכירו יותר את יציאת מצרים. יש אירועים אחרים. ועונים להם, עונים חכמים. נכון, יש פסוק, אמרו לו, לא שתהכר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהיה שיבוד מלכויות עיקר, ויציאת מצרים תפלו. נכון, יציאת מצרים תישאר במקומה, אבל יהיה שיבוד מלכויות, הסרת שיבוד מלכויות, הסרת הגלויות, כפי שמפרשים, הוא יהיה העיקר. מה שיהיה בעתיד זה יהיה העיקר, והעבר של יציאת מצרים יהיה תפל. וכן, המשך הברייתא הוא, מביאים פסוק נוסף. לכן הוא אומר, אל תזכרו ראשונות וקדמוניות, אל תתבוננו. הנני עושה חדשות, אתה תצמח הלא תדוע, אף אשים במדבר דרך בשמעון נערות. יש קדמוניות, יש ראשונות, זה נכון, אבל יש דבר חדש. וזה לימות המשיח. לא הגענו לימות המשיח, אבל אנחנו צריכים תמיד לדעת שיש קריאת שמע של שחרית. יש גם מצב חדש, יש אתגר חדש, והאתגר החדש הזה יונק מן העבר, אבל צריך לי, להתבונן בו באופן בפני עצמו. ואנחנו, אני מאחל לכם כמי צאתנו מארץ מצרים, נראה נפלאות, חג שמח לכם.